היה פעם רופא שיניים שעשה לי עקירה ושכח לעשות לי זריקה. ואז אני פוחד. אני בדרך כלל פוחדת מרופא שיניים. כל טיפול אצל רופא שיניים היה לי פחד מחדש. במשך המון שנים פחדתי להגיע לטיפולי שיניים. אני כבר עובד קרוב ל-28 שנה כרופא שיניים, והבעיה המרכזית של אנשים זה פחד. פחד מרופא שיניים, מהפעולות שעושים לו בפה, מהכניסה לפה. יש לי חבר שהוא רופא שיניים, פוחד פחד מוות. במחשבה שלי, בתכנון של המרפאה, היה לתת איזושהי אווירה שהיא תהיה יותר רגועה. שלום לכולם. שלום. אתם כולכם שמחים ועליזים. זה דרך הצבע של החלוק שאני הולך. הדבר הראשון, כשנכנסתי לפה וראיתי רופא עם חלוק סגול, אמרתי, אנחנו מאותה משפחה. הסגול זה צבע של ריפוי, זה צבע קוסמי של ריפוי. זה דרך האווירה שאני משרה שהיא פחות אווירה של מרחק בין המטפל מטופל. הוא משרה אווירה נהדרת, הוא יוצר גם קשר חברי עם הקשר שלו עם המטופל. זה קשר לא כמו רופא. הוא לא מרשה לי לקרוא לו דוקטור, דוקטור זילברמן, מה זאת אומרת? הוא רופא. תשמעי, קוראים לי אורי. איך אתה מרגיש? אני אראה לך את הרשימה של הטלפונים שהן נותנות לי עם החיוכים של היום. אפשר לומר שרציתי שאנשים יבואו והם יגידו שהם באים לספה. יש את כאן? במשך 30 שניות ותשמעו. מגשים אליי? בהצלחה שלנו. נעקור לה שן חלב, שנמצאת אצלה כבר המון זמן, תהליך פרידה קשה. ונעשה לה 2 השתלות, כי חסרה לה פה עוד חצי שן. היא תצא היום עם משהו זמני, עם שיניים זמניות כבר, שיוחלפו בעוד 1.5 חודשים בשיניים קבועות. והרעיון הוא הרגעות, פשוט הרגעות, והיות שהיא מקבלת עכשיו גם זריקות, אז להרגיע את כל הגוף מהמתח, מהפחד של הזריקה, מהפחד של הטיפול. רפלקסולוגיה היא שיטת טיפול שמדברת על הרעיון שכל הגוף מתבטא, משתקף בכפות הרגליים. ניתן לאתר כל איבר ואיבר בגוף בכפות הרגליים. והרעיון שנגיעה בכף הרגל גורמת לתגובה או לרפלקס באותו אזור בגוף, מכאן המילה גם רפלקסולוגיה. ולכן כשאני מתחילה לטפל אני מתחילה מאזור האצבעות, כיוון שאזור האצבעות מייצג את אזור הראש של המטופל, ואני מתחילה מכאן עם הרעיון של להוריד מתחים מאזור הראש לכיוון למטה. ברגע שהפציינט הוא יותר רגוע, אז גם אני בעבודה שלי הרבה יותר רגוע. שכבר ניתנו הזריקות והטיפול עצמו מתחיל, אני מתחילה באיזושהי רוטינה של השלב הבא שהוא קצת ארוך, קצת איטי, עם תנועות באמת מאוד מונוטוניות שמתאימות לקצב הטיפול, עם עבודה על קווים ישרים לאורך כפות הרגליים,
באמת כדי להוריד מתחים לכיוון למטה ולהסיח את הדעת ממה שקורה בראש לכיוון הרגליים. והמגע כל כך רגוע וכל כך איטי עוזר גם אחר כך לכאבים שאחרי הטיפולים, כשהזריקות מתעוררות. בדרך כלל גם עוצמת הכאבים פחותה. אני מיד עוברת לעבוד על שתי כפות הרגליים ביחד כדי לסגור טיפול, כמו שהתחלתי אותו עם שתי כפות הרגליים ביחד. זה מבהיל, אני בפחד מוות. אבל פה אני רואה פתאום שתקלים בה ברגליים, והיא רגועה בסך הכל. הרגעה סופית ולשלוח את המטופלת מאושרת ושמחה הביתה. זה גם לי יעזור. ולמעשה את סיימת, והכל בסדר. איך את מרגישה? קוראת משהו? ובאמת מאפשר תוך כדי טיפול לשנות את הפוקוס מלחשוב על מה שעושים לך, אלא לחשוב על התחושה הנעימה. מקל. זה רק מראה כמה אנחנו צודקים בדרך שלנו ובגישה שאפשר לעשות טיפולים אחרת לגמרי. לא צריך לסבול מטיפולי שיניים. היום כשאני צריכה לבוא לטיפול, יש לי ביום שישי טיפול גם כן וזה. שום דבר, זה כאילו שאני, כמעט כאילו שאני יוצאת לבית קפה. האמת היא שהרבה פעמים יוצא לנו לשמוע כאן תוך כדי מאנשים שמחכים כאן בכניסה, שהיו שמחים עכשיו לקבל טיפולי שיניים, וגם ספקים שנכנסים אומרים הלוואי שהייתי יכול להישאר. במילא לטיפול יש מעגל, הוא מתחיל בצורה מסוימת והוא גם מסתיים פחות או יותר באותה צורה. היות שאני מתחילה לטפל לפני שאורי מתחיל לטפל, אני מתחילה באיזשהו עיסוי כללי של שתי כפות הרגליים, כיוון שהגוף משתקף בשתי כפות הרגליים גם יחד, איזושהי הרגעה שתהיה כללית לכל הגוף, לנפש, לראש, להרבה פעמים דופק הלב גם בתחילת טיפול מתוך פחד. אז איזשהו עיסוי כללי מאוד רגוע, מאוד איטי, עם תנועות מאוד מעגליות ומאוד מונוטוניות, ככה להכניס אותם לאווירה זורמת, לאווירה מאוד מאוד שקטה. מה שמעניין לראות מטופלים לפני ואחרי, כמו צילומים של קודק, מטופל נכנס חיוור, נכנס לבן, לפעמים הוא נכנס קצת גם ככה שכוח מתוך פחד שמה מחכה לי ומה עומד לקרות לי. מטופל שיוצא כאן מטיפול, חיוך על הפנים, הוא הרבה יותר זקוף, עם תחושה שנשארתי בחיים, הכל בסדר.